מערכת הבחירות הנוכחית נערכת מוקדם מהצפוי בשל חוסר יכולתה של הממשלה לאשר את תקציב המדינה לשנת 2013. לכאורה, השלב הבא בהליך הדמוקרטי הוא בחירתה של ממשלה חדשה, שתאשר בתורה תקציב חדש ותואם לעמדות הציבור הבוחר. האומנם, כנראה שלא. הצעת התקציב לשנים 2013-2014 מונחת כבר במגירות פקידי משרד האוצר ומחכה עד שיעבור זעם הבחירות. אחריהן תשלף ההצעה כלשונה ותובא לאישור הממשלה. כשזו מן הסתם תהיה תרודה בעניינים מהותיים יותר כמו בהסכמים קואליציוניים או בכמה תיקים ללא שרים יהיו הפעם. הקואליציה למען תקציב חברתי הכוללת רשימה ארוכה של ארגונים חברתיים העבירה בקשה בימים אלו לממונה על חופש המידע במשרדי האוצר וראש הממשלה. הקואליציה דורשת לחשוף את הצעת התקציב הסודית עוד לפני הבחירות ולהביא לידיעת הציבור את הצעדים והסנקציות הכלכליות המתוכננים לשנתיים הקרובות. אז אם בכוונתנו לשנות את סדר העדיפויות במדינה בבחירות הקרובות, חשוב לתמוך בדרישת הפורום לחשיפת התקציב המתוכנן.